עכשיו ב-101.5 התחנה, תחנת רוח, פרשת השבוע עם הרב קוטי. צהריים טובים לכל המאזינים והמאזינות, 101.5 תחנת רוח, כאן הרב קוטי מאחורי המיקרופון, קדימה מתחילים. ברוסיה בתקופת הצאר לחיילים הייתה אימה של כבוד, עירה מאוד גדולה לצאר. לדוגמה, ש פעם סיפרו לצאר שאחד החיילים היה לו מאוד קר, אבל הוא לא היה מוכן לעזוב את השמירה בגלל שהצאר ביקש שהוא ישמור, הוא שומר של הצאר, עד שבסופו של דבר הוא מת מקור. הצאר אמר לו, הוא לא נאמן באמת. כי אם באותם רגעים שהיה קר לו, הוא היה חושב ומתבונן, אני זכיתי להיות אחד מהשומרים של הצאר, אחד מהחיילים בצבא המכובד הזה של הצאר, הוא לא היה מתקרר, ההפך, הוא היה מתחמם מזה. זאת הייתה תקופת הצאר. מסופר שבאותו תקופה הייתה קבוצת חיילים שיום אחד באמצע הלילה ברחו מהשמירה והלכו לכיוון בית מרזח, לכיוון איזה פאב, לשתות משהו. הם שתו, ובדרך חזור הם נפלו, נרדמו על השלג, כל אחד במקום אחר. המפקד שלהם קלט את זה, שהם ברחו והתחיל לחפש אותם, יצאו החוצה, מחפשים, פתאום הוא רואה שכולם נפלו שקורים. הוא אמר, קדימה, שימו לב, את כל הקבוצה הזאת להרוג, אבל את האנשים האלה אל תהרגו. שאלו אותו, מה קרה? למה לא להרוג? הם כולם עשו בדיוק את אותו החטא. הם בדיוק כולם מרדו בצער והלכו לשתות אלכוהול כשהם חיילים בצבא. אמר להם המפקד כזה משפט, שימו לב, כל מי שאמרתי להרוג זה לא בגלל כמות האלכוהול שהוא שתה, שימו לב לאיזה כיוון הוא נפל. הפנים שלו כשהוא נפל שיקור הם היו לכיוון בית המרזח, לכיוון הפאב, לכיוון המסיבה, לכיוון האלכוהול. אבל אותם אלו שאמרתי להם, שאמרתי שהם יכולים להמשיך לחיות, למרות שהם שתו עוד יותר מאלו שאמרתי להרוג, כי הפנים שלהם כשהם נפלו שיקורים היו לכיוון הבסיס הצבאי. בפרשה שלנו אברהם אבינו, כותב עליו הזוהר הקדוש, שהוא היה כל ימיו היו מושלמים, כל ימיו היו מלאים, הוא עשה כל הזמן את דרכו של השם. למרות שאנחנו רואים שלקח לו זמן עד שהוא הכיר את בורו, לקח לו כמה שנים עד שהוא הכיר את בורו. אז איך יכול להיות שכל ימיו שלמים ומושלמים?
כי זה בדיוק העניין. הכיוון, הוא כל הזמן חיפש מהי הדרך הנכונה. גם אנחנו. לאו דווקא שתמיד נעשה בדיוק מה שצריך. קורה שאנחנו חוטים, קורה שאנחנו נופלים, אבל גם כשנופלים, צריך לדעת לאיזה כיוון נופלים. צריך לדעת שאנחנו צועדים והולכים בדרך הנכונה, רואים את המטרה קדימה, אבל קורה גם שנופלים בדרך. ויראה אליו השם, איזה יופי של פרשה. פרשה שמלמדת אותנו דבר ראשון, איך אנחנו, בני אברהם, יצחק ויעקב, צריכים להתנהג. איך אנחנו צריכים להיות אנשי חסד, אנשי נתינה כמו אברהם. לא לחשוב מה אני מרוויח מכל דבר שאני עושה, אלא להסתכל ולראות כמו אברהם, אבינו, להסתכל, לראות האנשים מסביבי, מי צריך עזרה, למי אני יכול לתת, איזה מילה טובה אני יכול להגיד לאדם לידי שזה יעשה לו יותר טוב. וזוהי דרכו של אברהם. אברהם הוא אבי, אברהם איש חסד, והוא זוכה לגילוי של הקדוש ברוך הוא. וירא אליו השם, השם מתגלה אליו בזמן הכי קשה שלו, אחרי הברית בגיל 99, ביום השלישי, כשהכאבים הם הכי גדולים. מה הרצון הפנימי של אברהם? אני רוצה לקבל אורחים. אני לא רוצה לוותר על הזכות הזאת, על המצווה הזאת. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה קשה לו, אז הוא מוציא חמה מן הרתיקה, ולאחר מכן שולח לו מלאכים. בשביל שאברהם בכל אופן יהיה שמח מהזכות הזאת של הכנסת האורחים. זה לא סיפורים ישנים. זה דברים חברים שאפשר לראות אותם היום בדור שלנו. לראות אותם אצל השכנים שלנו, אצל אנשים לידינו. אם במלחמה הזאת ראינו כל כך הרבה אנשים שפתחו את ליבם, פותחים, נותנים, מחפשים כל הזמן איך הם יכולים לדאוג לחיילים ולאנשים שסביבם. זה פשוט מדהים. אז נכון שזה מתעורר יותר בזמן של קושי, אבל אנחנו צריכים לחפש ולראות אצלנו כל הזמן מתי אנחנו, איך אנחנו יכולים לעורר את זה. לעורר את הדבר שכבר נמצא אצלנו בגנטיקה. אנחנו בני אברהם, הסבא רבא רבא שלנו, זאת הייתה ההתנהגות הקבועה שלו. יש לנו את זה. צריך לראות איך מעוררים את זה. אני כך נזכר בכל מיני דוגמאות של הכנסת אורחים. אנשים מדהימים, אנשים כאלה שפשוט את כל חייהם נותנים למען הכנסת אורחים. היה יהודי שנפטר שנה שעברה, יהודי, בחור תימני, ממוצא תימני. הוא היה יושן אצל רבי שמעון בר יוחאי כל חייו, בעשרות שנים האחרונות, יהודי מבוגר מאוד, והוא דאג שם לאנשים לאוכל. פשוט היה אוסף כסף לאנשי מירון, מהאורחים שמגיעים, ופשוט נכנס לו 100 שקל, הולך, קונה את תפוחי האדמה, קצת ביצים, קצת זה, עושה איזה סלט טעים, איזה שקשוקה טעימה, איזה משהו ככה מעניין. זה פשוט מה שהוא היה עושה. הוא היה יושן אצל רבי שמעון, זה היה הבית שלו שם, בקבר. ואנשים שכבר הכירו אותו במשך השנים, היו מניחים לו בתוך הכובע כסף,
הוא היה מתעורר, דואג, שולח מישהו, תקנה לי מוצרים, ופשוט היה מבשל. כל חייו הוא חשב איך אני יכול לדאוג לאנשים שרעבים כאן. הוא לא הקים איזה אימפריה של הכנסת אורחים, עם מערך תרומות גדול. לא, פשוט נתן את עצמו. צריכים לחשוב ולראות לאנשים מסביבנו איך אפשר לבוא ולדאוג להם פשוט בדברים הקטנים. ומסופר בפרשה שלנו על המזבחות שבונה אברהם. אברהם בונה, מסופר בעצם על שלושה מזבחות. מזבח אחד שהוא בונה באי, אי זה בעצם המקום הזה שלאחר מכן תקופת יהושע בני ישראל חוטים שם. אז אברהם בונה מזבח ומתפלל להשם שבניו לא יחטאו, וגם אם יעשו חטא אז שהקדוש ברוך הוא ירחם עליהם. היה מזבח לפני כן שאברהם מקריב לומר תודה להשם על זה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו את ארץ ישראל. לאחר מכן המזבח השלישי, אברהם עושה בחברון, גם כן, ושמה לא כתוב על מה זה. אז המדרש מסביר באמת שזה על קניין ארץ ישראל, על זה שאברהם מסתובב, קום מתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, הוא קונה את הארץ, הוא לא רק קיבל, הוא עכשיו גם עשה קניין שהיא שלו. אבל שימו לב, פה יש הסבר עוד יותר עמוק שמלמד אותנו ליום יום שלנו. העיר חברון היא עיר של חיבור. חיבור להשם. במזבח הזה השלישי לא כתוב למה הוא. רש"י לא מסביר על מה הוא מגיע. והסיבה היא כי ישנם כמה סוגי התחברות לקדוש ברוך הוא ביום יום שלנו. יש לנו אפשרות להתחבר להשם כי אנחנו מבקשים מזון, אנחנו רוצים להרוויח, לקבל משהו, וזה מצוין, זו דרך שאנחנו צריכים לעשות אותה. יש לנו, זה בעצם המזבח הראשון, על הובטח לו את ארץ ישראל, הוא מקבל משהו. יש מזבח כזה, אמירת תודה להשם, שהיא בעצם על תשובה, על כפרה לקדוש ברוך הוא. זה המזבח השני באי. אבל יש מזבח כזה, שאנחנו אומרים תודה להשם, לא בגלל שום דבר, אלא אך ורק בגלל שהוא שלנו, שאנחנו מחוברים אליו. שזכינו שהוא יהיה אבא שלנו, אז אנחנו מקריבים לו קורבן ונותנים לו אמירת תודה, קורבן מזבח להשם. זה בדיוק המזבח השלישי בחברון. חברון היא החיבור שלנו לקדוש ברוך הוא. החיבור הזה דרך חברון מגיע אך ורק בגלל שאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא ואנחנו מחוברים אליו. זאת אמירת התודה הכי נעלית. ככה אנחנו צריכים לשוף להיות ביום יום שלנו. להיות במקום כזה שאנחנו אומרים תודה לאנשים שסביבנו בגלל שהם חלק מאיתנו. האישה שלנו היא חלק מאיתנו. אנחנו מעריכים אותה ואוהבים אותה לא בגלל שהיא נותנת לנו משהו, איזה מזון, או בגלל משהו שעשינו, תשובה, אלא בגלל שהיא חלק מאיתנו.
ואברהם אבינו בדרך, בהליכות שלו בתוך הפרשה, מסופר שהוא הלך בעצם מבאר שבע עד ירושלים, לקח לו 3 ימים. השם רצה פה ממנו משהו. אתם יודעים למה? הסבר מדהים שמגיע ללמד אותנו. השם מעריך לו את הדרך, כי זה לא חוכמה לראות את הקדוש ברוך הוא, לראות את כל הניסים, לראות ממש בגלוי את השם, ויראה אליו השם, השם יתגלה אליו, ולאחר מכן לעמוד בניסיונות שהשם נותן לו. לעמוד אחר כך בניסיון של ברית העקדה, צמוד לזה שהשם יתגלה אליו, לעמוד בכל שאר הניסיונות, צמוד לזה שהשם יתגלה אליו. זה פחות קשה. החוכמה הגדולה היא, אחרי שירדה לך ההתלהבות, אז לראות שעמדת בניסיונות. השם מעריך לו את הדרך, שיקח 3 ימים, שקצת יעבור זמן. גם אנחנו, כל אחד מאיתנו, את רצון אחרי איזה שיעור תורה, התלהבות, עכשיו אנחנו מקיימים, עכשיו אנחנו מיישמים משהו, זה יותר קל. החוכמה היא לנסות לראות איך אחרי שירדה לנו ההתלהבות וההתעוררות הרוחנית, לבוא ולהמשיך לבצע ולזכור למה אנחנו שייכים. לזכור את הברית הזאת שעשו אבותינו, את הקשר המיוחד הזה שיש לנו לקדוש ברוך הוא. לזכור אותו תמיד. זה הקושי, וזאת המיוחדות של אברהם אבינו, וזאת מיוחדות שהוא הוריש לנו לבניו. ויראה אליו השם, כן. הפרשה שלנו זה גילוי השם לאברהם אבינו. מסופר על האדמו"ר הרש"ב, כשהוא היה ילד בן 3 או 4, שהוא פנה לסבא שלו, יום אחד כשהוא חזר מהחיידר, כן, מהתלמוד תורה, הוא הגיע בוכה כולו, והוא פונה לסבא ואומר לו, סבא. סבא שלו זה היה אדמו"ר הצמח צדק. סבא, למה השם נגלה לאברהם אבינו ולי הוא לא נגלה? למה רק אברהם רואה את הקדוש ברוך הוא? למה אני לא זוכה לזה? הרבי מסביר שזה לא סתם. כן, זה ילד צדיק, כבר מקטנותו הוא לא סתם שאל את זה. יש פה בבחייה הזאת באמת משהו שכל אחד מאיתנו צריך שיהיה לו אותה. הבחייה הזאת מראה שבכל אחד מאיתנו באמת ישנה אפשרות לקבל את גילוי השם. אנחנו בני אברהם, יש בתוכנו את הנשמה האלוקית הזאת. יש לנו אפשרות לקבל את הגילוי הזה של השם, לראות את ההשגחה העליונה, לראות את הקדושה. ואנחנו צריכים רק לרצות את זה. לרצות את הגילוי הזה, לרצות להתחבר על הקדושה, לנסות לראות איך ביום יום שלנו אנחנו עושים עוד דברים טובים, עוד דברים כאלה שגורמים לגלות קדושה בתוכנו. אז זהו, בפרשה שלנו זאת פרשה שכל אחד צריך להיות גאה מהסיפור שלה. גאה שהוא בן אברהם, יצחק ויעקב. גאה שאבותיו הם אנשים של מסירות נפש. גאה בזכות שקיבלנו את ארץ ישראל. קום יתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. זאת הארץ שלנו, קיבלנו אותה, אנחנו לא צריכים להתבייש בזה.
הנה, השבוע אנחנו רואים גם כן כל מיני אנשים בממשל החדש של ארצות הברית מגיעים ואומרים את זה בלי בושה, את מה שכתוב בעצם בתנך, בפרשה שלנו. זאת פרשה של גאווה יהודית ללא בושה, פרשה של מסירות נפש, פרשה שמראה לכל אחד מאיתנו איזה כוחות יש לו. יש לו כוח של אברהם אבינו, של חסד. יש לו כוח כזה שהוא יכול לקבל את גילוי השם. נאחל לכולנו שבת שלום ומבורך. תודה רבה לכל צוות 101.5 על ההשקעה הגדולה, בני אלפרין, אסיה ג'וקר וכל שאר הצוות. שיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך.